השבוע בסדר חברתי. דיון לא שגרתי בכנסת על ההשלכות הגלובליות שבנשק גרעיני באזור. They think we can keep these weapons forever and nothing will go wrong. We know that's not true. מיצג לציון היום הבינלאומי נגד מיליטריזם במערכת החינוך. מה אתם תעשו כשתהיו גדולים? שוברות שתיקה ושמות לנו מראה. ואני הפכתי למפלצת שאני לא יכולה להסתכל על עצמי בעיניים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. תוצאות הבחירות באיראן זורות אופטימיות ברחבי איראן ובעולם כולו, חוץ ממדינה אחת, קטנה, שאצלה העסקים כרגיל. ראש ממשלת ישראל, נתניהו, דאג להזכיר לעולם כי רוחני קינה בעבר את ישראל שטן, ושאין להתפתות למשאלות לב בנושא הגרעין האיראני. אבל יש קולות אחרים בכנסת שבחרו ביום שלישי השבוע לקיים דיון על ההשלכות הגלובליות שבנשק גרעיני באזור. התנועה הישראלית נגד גרעין הזמינה לדיון את דוקטור איירה הלפנד, מומחה עולמי ומי שהיה יושב ראש של ארגון הרופאים הבינלאומי למניעת מלחמה גרעינית, ארגון שזכה בפרס נובל לשלום. They think we can keep these weapons forever and nothing will go wrong. We know that's not true. We know how many times during the Cold War the US and the Soviet Union came within minutes of blowing up this planet. That is not an acceptable future for our children. And as long as we have these arsenals, that is the danger we're going to live with. And sooner or later, something is going to go wrong, and we're all going to be dead, and there's nothing we can do about it. That's the problem. That's what is different about nuclear weapons from other weapons. The threat is not by the good guys who are trying to defend themselves. The threat is by the bad guys who are threatening the peace of the world. So what are you doing here? But those who already have it, and I'm talking about the evil side, knows that it'll be disaster for them to use it. That's my philosophy of how to avoid a war like that. The logic that you have talked about, I think, makes great sense when we're talking about almost all weapons. But with a weapon that can destroy the entire planet, even if there's an accident, the logic doesn't work anymore. That's what Einstein was getting at when he said the splitting of the atom changes everything except the way we're thinking. We have to change the way we think too. These weapons are not a force of nature. They're not made by God. They were made by us, and we know how to take them apart, and we need to figure out the political process that will let us do that. ביום שישי צוין היום הבינלאומי נגד מיליטריזם בחינוך ביוזמת הארגון הבינלאומי War Resisters International. פעילות ופעילים ברחבי העולם, מגרמניה ועד הודו, קראו לנתק את הקשר בין חינוך ובין צבאיות. בארץ, קבוצה של פעילות ופעילים קיימו מיצג ביקורתי על המיליטריזם במערכת החינוך בישראל. המיצג כלל שיעורים בכיתה מאולתרת ושיחות עם העוברים והשבים על מיליטריזם ועל המחיר שאנו משלמות על כך כחברה אזרחית. היום היא שאנחנו עושים כיתה כמו שאנחנו למדנו בה, אבל קצת יותר מביאים את זה לאבסורד. מה אתם תעשו כשתהיו גדולים? צבא! צבא! מי פה רוצה להיות חייל כשיהיה גדול? אני רוצה. גם אני. אתם מפחידים אותנו כל הזמן, כדי להעלות לנו את המיסים, כי אנחנו מפחדים, ואם יש איום צבאי עלינו כל הזמן, אז אנחנו צריכים לשלם מיסים, זה הכל. זה הכל מה שעושים לדעתי, ומי שלא מבין, והם חושבים שהעם, סליחה, מטומטם, ולא מבין את זה. בלי להיות כלכלן, 30% מהצבא אפשר לקצץ היום. בסופו של דבר, מיליטריזם בחינוך הוא חלק ממיליטריזם בחברה בכללי, וזה אומר שאנחנו כחברה מגויסים, זה אומר שאנחנו לא יכולים לבקר את המדיניות הצבאית, כי אנחנו כל כך חלק ממנה. זה אומר שהתקציבים שמופנים כלפי, אנחנו לא מבקרים אותם, וגם כשיש מחאות חברתיות, אז בקושי מדברים על קיצוץ בתקציב, שתקציב הביטחון שעולה כל הזמן, וזה הכל חלק מחברה מיליטריסטית. וזה גם אומר שאנחנו יכולים להמשיך דיכוי של עם אחר, כי אין לזה ביקורת, וזה הכל דברים שהם חלק מאותה מערכת. צריך לחנך למיליטריזציה כבר בגיל צעיר, כי אחרת מגיעים לצבא ולא יודעים מה לעשות שם. החינוך למלחמה מוביל לשלום. זה לא ברור לך? זה הפחד שמנחילים להם. כלומר, הרעיון הזה של להכניס חיילים ולהכניס את כל ההיסטוריה המפחידה הזאת שמנסים להרוג אתכם כל הזמן לילדים בכיתה א', זה דבר נורא נורא מפחיד. זה יוצר אצלם איזושהי תחושה שממשיכה אחר כך, וכולנו נורא מפחדים כל הזמן. אנחנו חיים במדינה עם אחד הצבאות הכי חזקים בעולם, ואנחנו מתים מפחד, כי מגיל 3 לימדו אותנו לפחד.
אין ספק כי אידיאולוגיה מדגישה את חשיבותו של הכוח הצבאי, מחלחלת לא רק לבתי הספר, אלא לחלקים נוספים בחיינו. הנה משחק כדורגל של הנבחרת הצעירה של ישראל בשבוע שעבר במסגרת יורו 2013. ישראל מלחמה, בהחלט מעודד. הנה גם הכרטיס האדום. הכתבה המרכזית השבוע עוסקת בתהליך התפכחות של החברה הישראלית. הכיפרון המדיני והאווירה הכללית בקרב הציבור הישראלי, כאילו הכיבוש אינו קיים ואינו צריך להסיק אותנו, קיבלו זעזוע קל, שוב, מבפנים, מתוך המערכת, הפעם מחיילות קרביות שבחרו להציב לנו מראה. בשנים האחרונות נאספו מעל 900 עדויות של חיילים על שירותם בשטחים. העדויות חושפות שגרת התעללות באוכלוסייה הפלסטינית. אל החיילים הצטרפו עתה קבוצה של חיילות שמעידות על מעשיהן במסגרת שירות בשטחים. זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. אי אפשר לעשות את זה אחרת. כיבוש זה כיבוש. ככה הוא נעשה, השליטה צבאית, המטרה שלה, בין הדברים שלה זה הטלת פחד ותחושת נרדפות ושיבוש חיי השגרה, וכשזה הפקודות אז אפשר לעשות את זה אחרת, אפשר לעשות כיבוש מוסרי. מעבר לתחשבי על יחסי הכוח, אני עם נשק והאדם מולי בלי כלום. כאילו, איך מוסר נכנס לשם? כל הזמן מכניסים לך לראש ומדברים על זה שזה חשוב, צריך לעשות שירות משמעותי וזה נורא חשוב מה שאנחנו עושים ואנחנו מסכלים טרור וכו' וכו'. אז להגיע למצב כל כך עדין שבו את ילדה בת 18 ואת אומרת שוברת את כל הכלים, זה משהו שהוא כמעט בלתי אפשרי. לכן אני לא נכנסת לזה בך, הרגשות השם האלה עולים כשאני לוקחת אחריות באופן כללי על כל מה שקורה במדינה, לאו דווקא ספציפית עליי עצמי. ודרך שוברים שתיקה אני בעצם מרגישה שאני לוקחת אחריות ובעצם מנסה לשנות את הדברים דרך שוברים שתיקה. העדויות הן חלק מקמפיין שוברים שתיקה. הפעם התמקדו בעדויות של חיילות קרביות שמעידות בפנים גלויות, בווידאו ומול קהל. העדויות מציבות מראה מול החברה הישראלית ומציגות את המציאות האפלה והמוסתרת של הכיבוש. אנחנו תופסים את מה שאנחנו עושים ואת את שבירת השתיקה הזאת שאופפת את מה שקורה שם בשטחים כדבר אולי הכי ישראלי שאפשר לעשות. אנחנו התגייסנו לצבא כי אנחנו אוהבים את המדינה הזאת. האמנו שמה שאנחנו הולכים לעשות זה הדבר הנכון, וגילינו ששיקרו לנו והסתירו לנו כמו שמסתירים מכולם. יש פה קושי חברתי בתוך הסיטואציה הזאת, ואני חושבת שלחברה מאוד מאוד קשה לשמוע ולהתמודד עם המראה המאוד לא נעימה שאנחנו מציבים מולה. אחר כך הבנתי שכאילו בשביל להיות שם אז צריך לשבור להם את הרוח, לשבור אותם זה אומר שיחכו ושיהיה להם בד על העיניים ושתייחסו להם לא יפה ושיכתבו מוות לערבים על השכפת ולהגיד בצעקות מה שאפשר להגיד בטון רגוע וכל זה, זה ברור שזה חובה לעשות, זה חלק מהסיפור. אני הגעתי לשטח מתוך מקום מאוד מאוד הומני ואני הפכתי למפלצת שאני לא יכולה להסתכל על עצמי בעיניים. זו המציאות, היא לא רק שלי, היא של כל מי שנשלח לשטח וכל מי שמקבל ליד שלו כוח כזה, ללא גבולות. זה היצורים שאנחנו הופכים להיות, וזה החברה שלנו. אז האם יש דרך הגונה לבצע את עבודת הדיכוי? כנראה שלא משנה באיזה תפקיד במערכת תבחרו, צחנת הכיבוש תדבע גם בכן. ולפני סיום, ביום חמישי 20 ביוני יצוין ברחבי העולם יום הפליט הבינלאומי. אצלנו התקיים הפנינג אפריקאי-ישראלי בגן החשמל בדרום תל אביב, שיכלול מוזיקה אפריקאית, אומנות פרינג' והזדמנות להכיר מקורב את עולמם התרבותי והחברתי של הפליטים שחיים לצידנו. ביום שבת התקיים בגינת לוינסקי בתל אביב הצגת הבכורה שיצרה קבוצה של מבקשי מקלט סודנים אחד שחור חזק, המבוססת על הקריאה המושמעת על ידי קבלנים, בצמתים בהם אוספים את מבקשי המקלט ליום של עבודת דחק וניצול. ההצגה עוסקת במציאות חייהם של השחקנים ומקנה פרספקטיבה ייחודית, מפתיעה ושנונה על חיי קהילת מבקשי המקלט בישראל. יום שבת, 22 ביוני, בשבע בערב, ספריית גן לוינסקי. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.